אופיקו לחיים של מאמה, יום הולדת שמח חיים שלי, אני באמת מאחלת לך המון מזל טוב. מבאס שלא חזרת הביתה, אבל כשתחזור נעשה לך חגיגה כפולה. תשמור על עצמך קודם כל, ותדע לך שאני הכי גאה בך בעולם. אתה מדהים, אתה מיוחד, אתה צנוע, אתה חכם, אתה מצחיק, וזה פשוט גאווה להיות אימא שלך. תראה לפי הסרטון כמה כולם כל כך אוהבים אותך, בני המשפחה והחברים. זהו, אני באמת מאחלת לך את הכי טוב שיש, ותמשיך להצטיין ולכבוש פסגות ולהשיג את המטרות. אני מאמינה בך, ותזכור שאני תמיד פה בשבילך. חולה עליך מאמה. ביי מאמי. מזל טוב אופק, בן יקר שלי, אוהב אותך מכל הלב, אוהב לך המון הצלחה, בריאות, אושר. מאחל לך מכל הלב שתצליח בכל מה שתרצה, נראה אותך בהסכם, ושיהיו ימים טובים יותר. מזל טוב אופק יקר, נכדי אהוב, אני אוהבת אותך, אתה מקסים, תמיד היית ונשארת, אני מאחלת לך שתמיד תצליח, כמו שאתה יודע להצליח, אני אוהבת מאוד. לנכד היקר שלי, עד 140 מזל טוב, אנחנו גאים בך, אנחנו שמחים לראות אותך, מחכים לך שתבוא הביתה ונעשה ביחד על האש, תהיה איתן וחזק. עד 120. אופק מזל טוב עד 120, גאים בך, תשמור על עצמך ותחזור הביתה בשלום, אוהבים אותך. מזל טוב. אופק היקר והיפה, נכד שלי, אני מאחלת לך רק טוב בחיים. הארוכים שלך עד עכשיו נהנית, תמשיך ליהנות ותרגיש טוב העיקר. ביי בבא. אופק שלנו המון מזל טוב עד 120, אנחנו לך הרבה בריאות, שמחה, אושר, מנסה טובה, שתחזור אלינו בשלום, שתצליח בכל מעשי ידיך ובכל דרך שתלך, אוהבות, נשיקות, וביי ביי. ביי. אופיקו, יום הולדת שמח, מתוק שלנו, מזל טוב, חמוד שלי, אוהבת אותך מאוד, מאחלת לך קודם כל שתשמור על עצמך, שאלוהים ישמור אותך ואת כל חיילי צה"ל, שיהיה לך כיף, שתהיה לך שמחה, שתהיה בריא, שתהיה מאושר, שתגשים את כל משאלות לבך. אנחנו אוהבים אותך מאוד ומחכים לחגוג לך יום הולדת חמוד, מחבקים אותך מאוד והרבה. ביי יפה שלנו, ביי חתיכי. אופק, היקר, אנחנו שמענו שיש לך יום הולדת 22, ואנחנו רוצים לאחל לך מזל טוב ובריאות, פרנסה וחברה. מזל טוב לאופק. אופק, אור ושירה מאחלים לך מזל טוב, הרבה בריאות ונחת ותחזור בשלום. תנו חיוך לאופק ותגידו לו שלום. נו, יאללה מותק. הנה, תעשי, שלום. ביי אופק, מזל טוב, הרבה בריאות. ביי, אוהבים אותך. הנה הוא. אופק היקר לנו מכל, אוהבים אותך, מתגעגעים אליך, מאחלים לך מזל טוב מכל הלב, אושר ובריאות עד 120. בצע את מלאכתך כמו שאתה יודע לעשות, באופן מושלם, כמו כל דרכיך. חזור אלינו בשלום, ותדאג שהאויב לא יחזור בשלום. עד 120. לאופק היקר, מזל טוב לאומיות 22. אוהב אותך, שתצליח ושיהיה לך טוב בצבא, בשירות, בעיקר בתקופה הזאת, ושתהיה שמח בעזרת השם. אוהבים אותך כל המשפחה. טוב, אז אופק, או איך שאני קורא לך, אבויה, יש לך יום הולדת, ואני רוצה לאחל לך המון מזל טוב.
עד 120, אתה חבר כזה טוב, יש לך נתינה כל כך גדולה, אני מאוד אוהב אותך. אני זוכר שאילון הכיר לי אותך, כבר היה בינינו איזה מין חיבור, שידעתי זה הולך להיות חבר טוב שלי. ואני שמח שאני מעביר איתך דברים, ושאנחנו נהנים ביחד, ושאנחנו עוד נהנה מלא. אתה מאוד חסר לי כרגע, שאתה שם, אתה שומר עלינו, ואני מאוד אוהב אותך. ואני מבטיח לך שתחזור, אנחנו נחגוג לך יום הולדת כזאת גדולה שאתה לא תשכח. מסיבות, נרים לך הכל. יש לך לב כזה טוב, מגיע לך הצלחה, שיהיה לך טוב, שתלך בדרך הטובה שלך ובדרך שהכי תצליח. אתה חבר באמת הכי טוב שלי, ושנמשיך עוד הרבה חברות כזאת טובה, ואוהב אותך המון אבויה. אופק היקר, המון מזל טוב ליום הולדת, שתמיד נשמח ונצחק ונהנה ונצא להרבה מסיבות ונעשה חיים, אוהב אותך המון. אופוי המלך, מזל טוב, עד 120. בסה שאנחנו לא נפגשים ליום הולדת שלך לעשות לך לחגוג משהו, אבל אחרי המלחמה נשב, נחגוג, נעשה לך יום הולדת כמו שצריך, אולי גם ניפגש בעזה אחרי שננצח אותה, ויאללה, מזל טוב. יקר, מזל טוב עד 120, אוהב אותך ים, מאחל לך את כל הטוב שבעולם. אופק היקר, כאן מיכאל סוויסה, רציתי למסור לך שאני אוהב אותך, שאני מעריך את מה שאתה עושה בשבילנו, בשביל כולם, ואין עליך בעולם, ותישאר חזק, זה לא פשוט, אבל אתה יכול לעשות את זה, אני מאמין בך, וחברים שלך גם מאמינים בך, וחיזוקים וחיבוקים, ונעבור את התקופה הזאת ביחד, ונדאג שיהיה יותר טוב, כי אין ברירה אחרת. ביי. אופק, מזל טוב ליום הולדתך עד 120. תמשיך להיות כמו שאתה, להיות חייל שמהווה דוגמה לכל החיילים. מאחל לך את כל הבריאות שבעולם, שיתגשמו כל משאלות לבך, ובעזרת השם תחזור הביתה בשלום. מזל טוב. אופק היקר, אני רוצה לאחל לך המון המון מזל טוב ליום הולדתך. עד 120, המון אושר, בריאות, שמחה, שתישאר בדיוק כמו שאתה, תמיד אכפתי, עוזר, תורם. באמת שלא יכולתי לבקש חייל יותר טוב ממך. אני מאוד מאוד אוהבת אותך, ושוב פעם המון מזל טוב. אופק, פופו יקר, הגבוה והיפה והחתיך והנאה שלנו, אנחנו כולנו אוהבים אותך, מזל טוב עד 120. תחזור בשלום. תחזור בשלום, תתן בראש, אוהבים אותך. שיהיה לך בריאות, שיהיה לך בריאות, אושר. הצלחה בהכל. מה שאמר הבחור פה. אנחנו אוהבים אותך, אנחנו מאחוריך. אתה חזק, אתה בחור קר רוח, אנחנו סומכים עליך שתחזור בשלום. אוהבים אותך. שטח ככה את העזה. לזיין את הערבים! אופק, אח שלי היקר, מזל טוב עד 120, אוהב אותך, אח שלי, תשמור על עצמך במלחמה, אוהבים אותך. אוהבים הכי בעולם. אופק המלך. אוהבים אותך, אח שלי, תהיה ספר מעולה. בעזרת השם תצא מהמלחמה הזאת, נצא כולנו לבירה, יהיה בסדר. אוהבים אותך. אופק, בקשניק שלנו היקר והאהוב, מזל טוב עד 120. מזל טוב עד 120. מאחלים לך את כל הטוב שבעולם, שבעוד כמה שנים נלך ונחגוג כולנו ביחד בנובה החדשה. בנובה, בעזרת השם, אין עליך אח שלי. אוהבים הצוות שלך. בן אדם זהב. אופק, מאחלים לך מזל טוב, שיהיה לך את הכי טוב שיש, ונרים צ'ייסרים באוויר כשהכל ייגמר. כשהכל ייגמר נצא למסיבה. מזל טוב אופק. מזל טוב אח שלנו. עוד מעט נסתיים המלחמה, עוד נחגוג, אל תדאג. אוהבים אותך. אופק, יא נסיך אחד. תשמור על עצמך, זה קודם כל. ולא כך יודעת מה אתה עושה שם באילת, אבל אם תוכנים אתכם יותר מדי, אז תדאג למצוא לך את הברייקים שלך, ושיהיה המון מזל טוב. יהיה ילד גאון ומתוק במיוחד. Love you. אופק, החייל התותח, חוץ מזה שאנחנו חולקים יום הולדת ביחד, שיהיה לך המון המון מזל טוב, תצליחו ותחזור בשלום, יא אלוף.